שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, אני שמח מאוד שאתם איתנו כאן. שלום לך, היסטוריון אלון קליבנוב. שיחתנו היום תעסוק בשאלה של, הייתי אומר, הצביעות האירופית במלחמות, והם ידעו על כמה וכמה מלחמות, ואנחנו נשווה את זה קצת ליחס אלינו, אבל לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי-לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. כשנחזור לאלון קליבנוב, דבר אחד חשוב מאוד. במסגרת המבצע הזה שלנו, של דיבוב מאות תוכניות טלוויזיה שלנו כאן באולפן, לשפות שונות ומשונות ורבות, זה מבצע שכולו הוא בעזרתכם. התרומות שלכם מממנות את זה. כל התרומות שלכם קודש ב-100% למפעל הזה, למפעל של דיבוב התכנים שלנו. אז אנחנו פונים אליכם ומבקשים מכם, תמשיכו לתרום לנו למבצע זה, באמצעות לחיצה על הכפתור מתחת לנגן. זהו, זה שלום לך, שוב, אלון קליבנוב. מה דעתך על הרעיון הזה? מעולה. מעולה, יפה. מאוד חשוב. זה יפה. הסברה, זה... זה, יותר, זה הרבה יותר מהסברה. אני אגיד לך מה הרעיון, זה לא הסברה. המוקד לנגד עינינו, הפועל היוצא אולי זה גם הסברה, אבל המוקד של הדבר הזה, זה קודם כל לצייד בתוכן וברוח את יהודי העולם הנענקים תחת האנטישמיות החזק, ובחינת דמה שתשיב, מספקים להם המון חומרים, אבל זה מופנה גם לכל מיני גויים אוהבי יהודים, שכידוע יש כאלה בעולם, מלבד שונאי ישראל. זהו. אז זה קצת אחרת משהו הסברה. יפה, שמע, אני רוצה לעשות איתך מסע, לא ציינתי בפני קהלנו, אלון קליבנוב הוא גם היסטוריון צבאי, הוא גם היסטוריון כללי אירופי נקרא לזה של אירופה, הוא גם מרבה לעסוק בהיסטוריה צבאית של ממש, כלומר מומחה לכלי נשק וכיוצא באלה, וחוץ מזה הוא גם מרצה, הוא מלמד, זהו, זה רק חלק מפועליו של האדון אלון קליבנוב ההיסטוריון, שלום לך. שלום לך ולצופים. מה החסרתי, אלון? משלל עיסוקיך? הרבה לעסוק במוסיקה. נכון, שכחתי. רגע, הוא מוסיקולוג, והוא נגן כלי מאוד מאוד חשוב. איזה כלי? תגיד כבר. צ'מבלו. צ'מבלו. צ'מבלו זה כלי קשה ונדיר של פעם. טוב, זהו זה. וגם מלמד מוסיקה אי פה ואי שם כשמזדמן הדבר. ויום אחד אני אספר לקהל, הצופים שלנו, מה קורה, הייתי איתך בקונצרט בווינה, ואני אספר מה קורה איתך בזמן הקונצרט. אבל זה לא נושא היום, זו הבטחה לעתיד. ועכשיו בוא נעבור לאירופים המדיאבליים והלא מדיאבליים. ספר לי על מלחמות באירופה והרג אנשים, כל כיוצא באלה. המלחמה היא תופעה שמלווה את המין האנושי משחר קיומו, לא רק באירופה, אלא בכל מקום. ואירופה היא המרכז של מה שנקרא היסטוריה מערבית. שזה תחום ההתמחות שלי, אני לא עוסק בהיסטוריה של המזרח, אם כי נכון. גם שם יש דברים לא מאוד שונים, כי בני אדם הם בני אדם. אבל במערב אנחנו רואים את הדברים, כאמור, כחלק המלווה את ההיסטוריה האנושית, מאז המעבר מן הפרה-היסטוריה אל ההיסטוריה. ובמאה הביניים, ובעת העתיקה, במוצאי ימי הביניים, ובעת החדשה, ואפילו במאה שלנו, הקודמת, סליחה, המאה ה-20, וכו' וכו'. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. תוקפים אותנו מכל כיוון אפשרי בגין הרג האנשים בעזה. ואני שואל את עצמי, מה הם רוצים כל התוקפים? כשהם ניהלו מלחמות, זה היה אחרת? ודאי שלא. תראה, אוכלוסייה אזרחית סבלה בצורה מאוד מאוד משמעותית לאורך ההיסטוריה. בעת העתיקה אין מה לדבר, ששם לא הייתה שום הפרדה בין אוכלוסייה אזרחית לבין צבאות, וכמובן גם בימי הביניים. בעת החדשה נוצרה מציאות בעקבות הרפורמציה ומלחמות הדת, שבה אוכלוסייה אזרחית הושמדה, חוסלה בקנה מידה גדול, כבעבון כפירה, בעבון הזדהות עם האנטי-כריסטוס. ואז נולד הנושא, האמת, במאות ה-16 וה-17 נולדים, מתחילים להיוולד הרעיונות
של הפרדה בין לוחמים ללא לוחמים. והגורם המשמעותי, כן, חוקי המלחמה, במידה רבה, אחד האנשים המשמעותיים, הוגו גרוציוס, במאה ה-17, מתחיל לשים סייגים על המלחמה. כל הנושא של ההופעה של המלחמה המוגבלת, שבה נדרשת הפרדה בין לוחמים ללא לוחמים. זה פועל יוצא של ההשכלה וכן הלאה. שזה, רק... זה, מה שאתה אומר שזה עניין מודרני? מודרני מאוד, כן. ידעתי. מודרני מאוד. לא היה, לחלוטין לא היה, לא בעת העתיקה ולא בימי הביניים. וזה הגיע לשיאים. במהלך, בעידן האורות, בעידן הנאור, ששם הודגש, המלחמה הייתה ספורט מלכותי. לתותחים היה כתוב, הטיעון האחרון של המלכים. והמלחמה הייתה בין צבאות, והנתינים לא היו מעורבים. כל זה התרסק במהפכה הצרפתית. כאשר בעצם אנחנו נכנסים למלחמה לא בין צבאות, אלא בין עמים ואומות. והתוצאה, המהפכה הצרפתית ומלחמות נפולאון, תהיה מלחמה כוללת, שגם תרתום את כל משאבי החברה, ומצבאות קטנים, כפי שהיה במאה ה-18, של כמה אלפי אנשים, נהיו צבאות ענק של מאות אלפי אנשים. בתום המלחמות הללו, שיטת הקונגרסים, קונגרס וינה, מטרניך, ניסו לחזור ולהגביל את המלחמה. ואכן הצליחו. במהלך המאה ה-19, הרוב המכריע של המלחמות באירופה היו מוגבלות. מוגבלות במקום, מוגבלות בהיקף, מוגבלות ביעדים. זאת אומרת, מטרניך שהיה דיפלומט גדול, שאגב קיסינג'ר שהלך לעולמו לא מכבר העריץ, הצליח. המלחמה הגדולה, היחידה במאה ה-19 בעולם המערבי, הייתה מלחמת האזרחים האמריקנית, כי אמריקה לא פעלה לפי הכללים האירופאים. כמה נטבחו שם במלחמה הזאת? לא נטבחו, נרגו. כמה נרגו? בסדר, נרגו. 600 אלף. יותר מכל מלחמת האזרחים האמריקאית. מלחמת האזרחים האמריקנית, כן, צפונים ודרומים גם יחד. בוא נחזור לאירופה, אחר כך נטפל באמריקה. וב-1914 הכל מתרסק, מכיוון שבעצם מלחמת העולם הראשונה, מלחמות העולם הראשונה והשנייה הן מלחמות טוטליות. שבהן המספרים הם חסרי כל... שזה ללא תקדים בעולם, נכון? מלחמות עולם. לא היה כדבר הזה. היו מלחמות עולמיות, אבל לא מלחמות עולם. כן, אבל לא מלחמות עולם. ברור, כאשר רוצים לכיבוש ענק, נניח הטורקים, אז זה מלחמות שמתפשטות על חלקים נרחבים. כן, אבל במאה ה-18, למשל, מלחמה כמו מלחמת 7 שנים, היא מלחמה שמתנהלת סימולטנית בשלוש יבשות. אז היא מלחמה עולמית, אבל היא לא מלחמת עולם. ובוודאי היא לא הייתה בהיקפים של המספרים ושל ההשקעה ושל הקורבנות. פה גם הטכנולוגיה המודרנית באה לידי ביטוי. ועכשיו, במלחמות האלה, מלחמת העולם הראשונה היא מלחמה הראשונה שגם מתנהלת בארבעה מימדים. יבשה, ים, תת ים ואוויר. ובמלחמה הזו אנחנו מתחילים לראות תופעות של פגיעה מסיבית באזרחים. הצפלינים המפציצים את אנגליה, מפציצים ערים בבריטניה, מפציצים את לונדון, גורמים לבהלה רבתי ולנפגעים. לא מעטים, לא רבים מדי בפרופורציה למה שיהיה בהמשך, אבל כאמור, הצוללות, הרעיון של הצוללות הוא להרעיב את בריטניה. הרעיון הוא בעצם כאן גלובליזם של עירוב בין אוכלוסייה אזרחית לבין לוחמים בהיקף חסר תקדים. ובתום המלחמה הזאת, גם מופיעות תיאוריות, כמו של המפקד הצבאי והתיאורטיקן האווירי האיטלקי ג'וליו דואה, שאומר, התקפה על העורף על ידי כוחות אוויר זה דבר חיובי, כי זה יקצר את המלחמה. כי הצבאות לא יוכלו להילחם כאשר משפחותיהם מופצצות מאחור. אותו טעון שמושמע לימים, כאשר אמריקאים מהרהרים כן לא להטיל פצצות אטום, על יפן. אבל זה בדיוק היה טעון. תקוצר המלחמה. כן, אבל פה יהיה משהו אחר. קודם כל, דואה הוכח כבר כשוגה, כבר בשלבים הראשונים של מלחמת העולם השנייה. מכיוון שהבליץ על לונדון לא קיצר את המלחמה, לא שבר את נחישותם של האנגלים להילחם. זאת אומרת, הוכחה שכאשר אתה תוקף אוכלוסייה אזרחית, הבליץ על לונדון, הפגיעה המסיבית בערים אחרות בבריטניה, לא גרמה לקיצור המלחמה. אותו כנ"ל, אחר כך בצד השני, מערכת המפציצים על גרמניה, הפצצות הכבדות, כאשר האמריקאים ביום והבריטים בלילה, שגרמו למותם של מיליוני אזרחים גרמנים. היום נחשב, הסיפור הזה נחשב כבעל תרומה חלקית בלבד למלחמה. אותו כנ"ל ביפן. הסיפור עם פצצות האטום היה שבירת רצונם של היפנים במקום לפלוש
ולכבוש קרקעית את, את איי יפן. ואז גם הקיסר החליט, בניגוד אגב לרבים מהגנרלים שלו, שהוא... כפה עליהם, אני יודעת. כן. טוב, אז אם אני מסכם את כל המסע הזה, שרק אתה יודע לעשות אותו ככה, כאילו זה הכי טבעי בעולם, מה אכפת לך מחמאות לפעמים? כשנתיים אני כבר משתמש במכשיר זד מדיקר, אני חייב להדגיש שאני הרבה יותר רגוע, השינה שלי הרבה יותר שבעה, וגם אני יותר בשליטה בזמן הכעסים, ואין התפרצויות, ואני חייב להדגיש שהיום שלי מאוד מאוד עובר יעיל, וגם המכשיר שלי שמצלם מילות, נותן לי אינדיקציה ששיפור יש בכל המערכות. זד מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345. היה לכם הפתעה רבתי. כל מי מכם שירכוש דרך הערוץ שלנו את המכשיר הזה של זד מדיקר, מדיקר, יזכה להטבה גדולה מאוד ומשמעותית, ואתם מוזמנים לעשות זאת. אוקיי? זהו זה. אנחנו עכשיו נפרדים. אלון קליבנוב, ההיסטוריון, תודה רבה לך. תודה לכם שהייתם איתנו. שלום ולהתראות.